רבותיי, אני פונה אליכם בפנייה נרגשת, באופן בהול ודחוף. בראשית דבריי אומר לכם כך, הגיעו מים עד נפש. המצב לא יכול להימשך ככה. אי אפשר, פשוט אי אפשר. במה דברים אמורים, רבותיי? במה דברים אמורים? במדינת היהודים, מדינה שמתיימרת להיות מדינת היהודים, יום ולילה, באופן קבוע, יום יום, שעה שעה, דקה דקה, רומסים את היהדות במדינת היהודים יותר מכל מדינה אחרת בעולם. כל מי שנשאר לו לב יהודי, רגשות יהודים, לא יכול להירדם בלילות ממה שעושים לתורתנו הקדושה. מה שעושים ומטריסים ומבזים כלפי בורא עולם. על מה באמת התאספנו כאן לדבר, רבותיי? כולם קודם כל לעצור ולשים לב לכל מילה שאני אומר לכם בדקה שתיים הקרובות. המצב כרגע בארץ הקודש, ארץ שמתיימרת להיות ארצם של היהודים, שבנו לארץ הקדושה אחרי 2000 שנה, פרעות בכל העולם, שואה, פוגרומים, אנטישמיות בלתי פוסקת. הגענו למדינת היהודים כדי לראות שהעניינים במדינת היהודים לא רק שאינם יותר טובים, אלא עברו בהרבה את שנאת היהודים בעולם. יש לנו כאן אתרי טלוויזיה שמתיימרים להיות ישראלים, יהודים. תאגיד כאן, תוכנית שמבזה את הקדוש ברוך הוא, מבזה את גדולי ישראל, מבזה את משה רבנו, מבזה את הנביאים הקדושים. כל העולם מעריך ומעריץ את עם ישראל, בכל העולם. הנוצרים קיבלו על עצמם את היהדות כהתחלת הדת שלהם. הם קוראים לדת שלהם הברית החדשה אחרי הברית הישנה שהיהודים קיבלו תורה בהר סיני. כך גם המוסלמים ועוד הרבה גויים אחרים. ואילו בארצנו מבזים את התורה, רומסים אותה יום ולילה. בתוכנית ללא כל בושה עושים כל מיני תחפושות של גדולי ישראל, נביאים שכל העולם מעריץ אותם. מדברים עליהם בכל הדתות, על גדולי היהודים שחיו בהיסטוריה והשפיעו על כל העולם הזה. ובזכותם חזרנו לארץ. כשבן גוריון עמד באום ונפנף בתנ"ך, זאת זכותנו על הארץ. בזכות הדת הגויים הורידו פרופיל ונתנו ליהודים לבנות מדינה בארץ היהודים לאחר 2000 שנה של גלות. והנה אצלנו בתוך המדינה עושים תיאטרון והצגות מגדולי ישראל. איך אפשר לסבול כזה דבר? אמר לי איזה ערבי אחד בביקור האחרון שלי בארץ, אומר לי, תגיד, איך זה ייתכן שאתם היהודים עושים צחוק מהרבנים שלכם ומהנביאים? ככה הוא שאל אותי. איך לא יישרף הלב? אני שואל אתכם, איך לא יישרף הלב? מי שאשם בכל זה, זה אנחנו. כל יהודי שומר מצוות, בין בו חרדי, בין בו דתי-לאומי, בין בו מסורתי, גם אלה שאינם שומרים מצוות, אבל עדיין יש להם זיקה ליהדות, לדת, מכבדים, אוהבים בתי כנסת, אוהבים תפילות, אוהבים חגים יהודים, אוהבים את השבת, מכבדים את הרבנים, יש המון כאלה בעם, רומסים אותנו יום ולילה. אני כבר לא מדבר כאן על דת עכשיו, לא מנסה עכשיו להשפיע על אף אחד פה, תשמור מצוות, לא תשמור, זה עניינים אחרים כרגע. כרגע יש דבר דחוף מאוד, רבותיי. אם אכפת לכם מהעתיד של הילדים שלכם במדינת ישראל, אם לא תתעוררו עכשיו ונעשה כולנו מעשה ביחד, מי להשם אליי, אני זועק אליכם. אם לא תתעוררו עכשיו, בדור הבא לא יישאר זכר מהילדים שלכם. במדינת היהודים עושים הכל כדי לבטל את היהדות. וברגע שיבטלו את היהדות על ידי כל הצחוק שהם עושים, וכל ההתרסה בכוונה בכל התוכניות שלהם יום ולילה, ברגע שהיהדות תתבטל במדינה, כל העולם יקום על ישראל ויגנוב לנו את הארץ. כי העולם עד עכשיו שתק, כי ליהודים יש מדינה, כי בורא עולם נתן להם מדינה.
והרבה מהגויים הם דתיים ומכבדים את התנ"ך, אבל ברגע שהיהודים יתנערו מהיהדות ולא יהיה בהם שום זכר של יהדות, ברגע זה תיגמר הבעלות שלנו על מדינת היהודים, וזה הסוף שלנו. אני לא אתפלא אם זה יגרום גם לשואה נוספת. לכן כל אחד חייב להתעורר. אם אכפת לך שהנכדים והצאצאים שלך יהיו יהודים, עכשיו אתה חייב להתעורר. ומה צריכים לעשות? מי שלא מוחה נתפס באבונות חברו. ככה כתוב, יש לזה מאות דוגמאות לאורך כל התנ"ך ובתלמוד ובהרבה ספרים קדושים אחרים. מי שלא מוחה עכשיו יחשב לו כאילו הוא זה שהחריב. כתוב בגמרא, כל דור שלא נבנה בית המקדש, זה אשמת אותו דור. אף על פי שחרב בית המקדש לפני 2000 שנה, בגלל שלא נבנה בדורנו, אנחנו אשמים. כי אם היינו עושים את מה שצריך לעשות, כבר היה נבנה. ומי שעשה עבירות לידך ולא מנעת ממנו, מי שקפץ מהגג והתאבד ולא מנעת ממנו, בעצם סייעת לרצח. ולכן אני אומר לכל אחד מכם, רבותיי, יש מציאות כזאת שכבר מתוך משרד החינוך, מגיל אפס, במגמתיות, מנסים להוליך את כל בנינו ובנותינו לשמד רוחני. מגיל קטן, שוטפים להם את המוח יום ולילה, כדי שיהיו גאים ויאהבו את התואבות, את כל הדברים שהתורה מתאבת, כל הדברים שבורא עולם מתאב. מגיל קטן שוטפים לילדים יום ולילה, מביא להם כל מיני דרשנים, אנשים שעשו ניתוחים לשינוי מין, כדי מגיל קטן לשטוף להם את המוח ולהוליך אותם בדרך הזאת. ולא רק זה, הראו לי שבאתר הרשמי של משרד החינוך מראים לילדים פרקים מתוך הסדרה של הנבלים האלה, שעושים צחוק מגדולי ישראל. ולא רק זה, זה מציאות כזאת היום בעולם, שילדים מגיל קטן, מה שמאכילים אותם, כך מעצבים את דמותם. הורסים את העתיד של היהדות עוד לפני שהילדים האלה יצאו לאוויר העולם. הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, בזמן שעמדו מול ים סוף והים לא נפתח, מה תצעק אליי? דבר על בני ישראל וישאו, רבותיי. אם לא תעשו מעשה, לא מספיק רק להתפלל ולצעוק. עכשיו זה זמן לעשות מעשה. הרב זמיר כהן שיחיה קרא את בגדיו השבוע. מה גרם לרב זמיר כהן לקרוא את בגדיו? הלכה, הלכה בשולחן ערוך. מה כתוב ככה? ברגע שראה שמבזים את הקדוש ברוך הוא ועושים צחוק משמותיו בשידור בטלוויזיה ישראלית, בתאגיד כאן, תוכנית מזעזעת, מבזה, בושה לעיני כל העולם. כל גוי שישב ויראה מה יהודים עושים על גדולי ההיסטוריה שלהם. הגויים עומדים עמומים, לא מאמינים שזה ייתכן כזה דבר. כזו כפיות טובה, כזו אנטישמיות. ממי? מהאנשים שקוראים לעצמם יהודים. וצריכים לדעת, רבותיי, יש כאן חילול השם. מבזים את שמו של הקדוש ברוך הוא. אתם יודעים, בשואה היו הרבה אנשים שמתו ולא היו דתיים. חלקם אפילו היו כופרים. חלקם אפילו שנאו את הדת. כל אחד מסיבותיו הוא. אבל דבר אחד, מעשה שהיה. באו הנאצים ממח שימם ואמרו לאיזה דוקטור יהודי שהיה נשוי לגרמניה, גויה, ואמרו לו, והיה הוא אחד שמתנגד חזק מאוד לדת. התנגד מאוד, ידוע בשנאתו העזה. אמרו לו, אנחנו עכשיו נפתח את התורה בבית הכנסת, אנחנו מכניסים אותך פנימה ואתה תלך על התורה ותשפוך כל מיני דברים מבזים על התורה וניתן לך ללכת. לא הורגים אותך היום. והוא כמחות ב-48 שעות הקרובות. אני מבקש ממכם, רבותיי, להיות רציניים, זה לא צחוק, זה מצב חירום רציני. העתיד של כולנו כאן על הכף. תודה רבה.